החלק השני של האירוע לציון יום האישה הבינלאומי, אורי דברי שיר. אני רק רוצה להדגיש כמה תודות נוספות. אמרתי את זה קודם, אבל אולי הפורום כאן הוא קצת אחר. האירוע הזה הוא בעצם פרי שיתוף פעולה בין פרופסור מרים פאוסט, רקטור אוניברסיטת בר אילן, ופרופסור חביבה פדיה, ראשת מרכז אל ישר באוניברסיטת בן גוריון, בתמיכה של אוניברסיטת בן גוריון, בתמיכה של מרכז דהן באוניברסיטת בר אילן, בתמיכה של ארגון אחותי. קיבלנו כאן הרבה סיוע, גם סיוע כספי וגם סיוע לוגיסטי, ואני מאוד שמחה שהגענו לערב הזה. אני רוצה להזמין את פרופסור פאוסט לומר מספר מילים. ערב טוב, תודה לפרופסור רונית שריד, יועצת הרקטור, היועצת שלי לקידום נשים באוניברסיטה, שבאמת השקיע מאמץ גדול בלקיים את האירוע היפה הזה, שהתחיל אחר הצהריים בחלק של מלל ומסתיים בחלק של שירה. אני רוצה להודות לפרופסור חביבה פדיה, שהאירוע הזה באמת נולד מתוך שיחה איתה, ואחר כך מתוך שיתוף פעולה גם עם פרופסור רבקה קרמי, שהייתה קודם באירוע, אבל נאלצה לעזוב בגלל אירוע אחר הערב. תודה על השיתוף הפעולה ועל החיבור בין האוניברסיטאות. לנשים קל להתחבר, זה היה ישר, מיידי, פשוט. ואם ירצה השם בשנה הבאה, אנחנו נעשה אירוע דומה באוניברסיטת בן גוריון. תודה לדוקטור רולי בלפר שעזר לארגן את האירוע. יש הרבה אירועים ביום האישה או בתקופת יום האישה, אנחנו לא ממש ביום אלא ככה בתקופה. אני חושבת שדווקא לעשות את זה באוניברסיטה זה חשוב. אוניברסיטה היא המקום שבו יוצרים ידע חדש, והדמות של נשים כיוצרות ידע חדש, כמחדשות מבחינה מדעית, אינטלקטואלית, תרבותית, כפורצות דרך, זה תפיסה לא כל כך פשוטה ולא כל כך רגילה של נשים, שנוטים לתפוס אותם יותר בהקשר הארצי, המיידי, המצומצם מבחינה אינטלקטואלית. אני חושבת שאוניברסיטאות מחקר שהן בעצם חבורות לומדים, אוניברסיטה זה חבורת לומדים, הם דוגמה לאן נשים יכולות להגיע. אני חושבת על התחום שלי, מוח ושפה, איפה היינו נמצאים היום, ללא התרומה של הרבה נשים, ולא נותר לי אלא להצטער על אלפי השנים שבהם נשים לא היו חלק מהשיח הזה, ולא נתנו להם להתפתח וליצור, ואני שמחה שאנחנו עכשיו בתהליך של תיקון, יש הרבה עוד מה לעשות, אבל אנחנו בדרך. האירוע הזה תוכנן בכוונה שיש בו חלק של מלל, של שיחות, של דיבור וחלק של מוזיקה, וזה מפני שהחוויה האנושית בעיניי, ואני מניחה שתסכימו איתי, היא מורכבת משני הרבדים האלה, מהרובד הרציונלי, המתוקשר, הקונבנציונלי, דברים שאפשר לדבר עליהם, לנתח אותם, וגם מרובד שהוא יותר כאוטי, לא מדובר, לא מודע, רגשי, גם זה חלק מהחיים שלנו, וזה גם חלק מהעמדות כלפי נשים. מדברים על עמדות כלפי נשים באופן, שוב, מתוקשר, מודע, רציונלי, אבל יש גם חלק מאוד לא רציונלי, ולא פלא שקול של אישה זה דבר שמעורר כל כך הרבה אמוציות בהקשר של שירה. שירה ומוזיקה זה תמיד פונה לרבדים אחרים בנפש, והיה חשוב לנו שגם הרובד המודע של המלל ושל השפה, וגם הרובד של המוזיקה, של השירה, של הפיוט, שיש בו חלק אחר, וכל החלקים האלה קשורים גם לחיים של נשים וגם קשורים לעמדות כלפי נשים, שאנחנו נשמיע את כל הקולות האלה. אני מודה מאוד לכל הפייטניות שנענו ובאו לתת לנו את החלק השני, ובקווה ובטוחה שיהיה לנו ערב מאוד נעים. תודה רבה לכם שבאתם.